שלום וברכה צופים יקרים, אנחנו נמצאים בעיצומם של ימי חודש אלול. ימי חודש הרחמים והסליחות שכל אחד מעם ישראל ליבו מתעורר להתקרב לאבא שבשמיים. ישנו סיפור שמביא אותו החפץ חיים על יהודי אחד עשיר שהיה בשכונה שלו איזה ילד יתום שהוא לקח אותו אליו, גידל אותו, נתן לו לאכול ולשתות וקנה לו את כל הדברים שצריך מסביב, כאילו זה בנו יחידו ממש, חיתן אותו. קנה לו דירה, וגם הביא לו כרכרה מפוארת, שיוכל גם להתפרנס בה בכבוד, לעשות איתה הסעות למקום למקום. כמו מונית, פעם לא היה מוניות, זה היה הסעות למקום למקום. והנה אותו עשיר גם, היה מבקש מאותו יתום, שבעצם הוא גידל אותו כמו בן שלו, שהוא ייקח אותו, יהיה הנהג שלו, ממקום למקום, והוא ישלם לו גם משכורת. אז על כל נסיעה, הוא משלם לו על דמי נסיעה. היום אחד אומר לו, תשמע בני חביבי, אני רוצה לנסוע למקום רחוק, חוץ על הארץ, מסע ארוך, אני רוצה שתהיה הנהג שלי, ואני אשלם לך משכורת נכבדה, אמר לו בשמחה, אני אבוא איתך. באמת, הם יוצאים לדרך ונוסעים ימים ולילות ממקום למקום. יום אחד הם מגיעים לבית מלון, נחים שם בלילה, ואותו בן יתום שהעשיר גידל אותו, פחז עליו יצרו. הוא אומר, עד מתי אני אהיה עגלון? עד מתי אני אהיה ככה? נע ונד ממקום למקום. די, נמאס לי כבר. אני רוצה להיות הבעל הבית. קם בלילה, לקח את הבגדים של העשיר, התלבש בהם, והגיע הבוקר, נתן ביתה לבעל הבית, הוא אומר, קום, קום, יאללה, תכין את הסוסים, אני רוצה לצאת לדרך. אמר לו, נו, באמת, תביא לי את הבגדים, התלבש ונצא. הוא אומר, אני מבקש ממך לקום, תלבש את הבגדים שלך ותכין את הכרכרה. הוא היה מבולבל, לא הבין, זה אמיתי, לא אמיתי. אומר לו, אם אתה לא קם עכשיו, אני נותן לך כמה צ'פחות אולי להעיר אותך. הוא לא הבין. בונה, זה? מה זה? מה קרה לו? הוא אומר, בונה, זה רציני, אולי הקום ירביץ לו גם. הוא קם, מתלבש בבגדים של העגלון, בעצם אותם בגדים של הבחור הזה, עולה לעגלה ומתחיל לדור. כולו עין בלב בוכה ולב כולו כואב, בוכה. איך אני גידלתי את הילד הזה? לא מתבייש? עבר שבוע ושבועיים, כולו קרוע לרסיסים. איך הוא מתנהג אליו בצורה כזאת? אחרי תקופה שהם בדרך, הם מגיעים לאיזה מקום, לאיזה מלון, אותו עשיר כביכול, לוקח לו איזה חדר מפואר ואומר לבעל הבית שלו שעבר כביכול, אומר לו, אתה תישן למטה ליד הסוסים. בבוקר תכין את זה מוקדם. הוא עולה למעלה, הוא למטה בוכה ובוכה, שוכב ליד האהובה. פתאום הוא רואה שם עובר איזה יהודי אדור פנים. הוא ניגש לו, אומר רבי יהודי, בבקשה ממך, ספר את הסיפור. בבקשה, תעזור לי. אומר, יש לנו רב פה צדיק, אני מאמין שהוא יעזור לך. אל תדאג, אומר, השם יברך אותך, תודה רבה. למחרת הבוקר דופק בדלת של המלון העוזר של הרב, הרב קורא לכם את דין תורה. אותו ילד אומר, אני, מה את קשר דין תורה? קוראים להם, הוא חייב להגיע. הם יושבים ביחד בחדר המתנה, והנה הרב צועק, העגלון שיבוא אליי. אותו יתום קם מהכיסא, ניגש וחוזר אחורה, הוא רגיל, הוא העגלון. שנים הוא עגלון. הוא קם, הוא שם לב לבלבול, הוא חזר מיד לכיסא, הוא אומר, כן, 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 לך אני קורא, בוא אליי מיד. אני לא עגלון, אני הבעל הבית. בוא, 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 בוא אליי. הוא ניגש אל הרב, הרב התחיל לצעוק עליו, להוכיח אותו, איך אתה לא מתבייש, לקח אותך ככה, וגידל אותך, חיתן אותך, אין לך בושה, עד שהוא התחיל לפקוט, והחזיר את הבגדים שלו. המעשה הזה נורא מזעזע, איך יכול להיות כזאת כפיות טובה? אחרי כל מה שהוא נתן לך, זה מה שאתה עושה? אבל לצערנו, זה סיפור אמיתי, אבל שהוא גם משל לחיים שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הנשמה בעולם הזה שהיא בעצם הבעל הבית. הגוף הזה זה העגלון שצריך לקחת אותנו לדברים החיוניים שלנו, לאכול, לשתות, לכל מה שצריך לעשות בשביל לחיות את הגוף שלנו. אבל מה אנחנו עשינו? לקחנו את העגלון שבנו, את הגוף הזה, והשתלטנו על הבעל הבית, על הנשמה. במקום שהנשמה תוביל אותנו ללימוד תורה, לתפילות, לכל הדברים העניינים שבעצם בשביל זה, בשבילהם הגענו לעולם הזה לעשות רצון הקדוש ברוך הוא. בסופו של דבר מה? אנחנו נמשכים אחרי תאוות הגוף? זה לא רצון הקדוש ברוך הוא. במיוחד בימים הללו ימי אלול, שאנחנו מתקרבים לראש שנה. בוודאי שהימים הללו עם כל השנה אנחנו רצים אחרי העגלון. הגיע הזמן שהעגלון שבנו, הגוף הזה יעצור. וללכת על הבעל הבית, על הנשמה שלנו, ללכת על דברים רוחניים, על שיעורי תורה, להשתדל להימנע מלשון הרע, מרחילות, כמה שיותר ללמוד, אפילו כמה דקות לפני השינה, בדרך שנוסעים בדרך לעבודה, במקום לשמוע חדשות ופוליטיקה ושטויות, תשמע שיעור תורה. בדרך שאתה הולך במילא מהבית, מהאוטו לבית, תגיד שתי פרקי תהילים, תגיד משניות, תגידי איזה משהו, הלכות חפץ חיים, תגידי לחברה שלך, בוא תשמעו איזה חידוש.
אנחנו יכולים למלא את הזמן שלנו, למלא את הבעל הבית שלנו, ולא את העגלון. העגלון צריך לתת לו את האוכל, את השינה, את הלינה, את הדברים הבסיסיים שלו. צריך ליהנות מדי פעם. אבל בתקופה הזאת במיוחד, להרים את הנשמה. אם אנחנו נבוא ככה ונגביע את הנשמה שבתוכנו, שזה הקדוש ברוך הוא נתן לנו, בוודאי שאנחנו נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, נזכה לכולנו לכתב ולחתם בספרן של צדיקים וחסידים, ובשנה טובה ומבורכת. אמן.